כנראה שתתקשו למצוא את קניגסברג במפות מודרניות. אבל מאפיין ייחודי בגיאוגרפיה שלה הפך אותה לאחת מהערים המפורסמות ביותר בתולדות המתמטיקה. העיר הגרמנית קניגסברג שנוסדה בימי הביניים שוכנת על שתי גדותיו של נהר הפרגל, במרכזה היו שני איים גדולים. שני האיים היו מחוברים זה לזה ולגדות הנהר באמצעות שבעה גשרים. קארל גוטליב אילר, מתמטיקאי שמונה בהמשך חייו לראש העיר של עיירה סמוכה, הפך לאובססיבי בנוגע לאיים ולגשרים האלה. הוא חזר שוב ושוב על אותה השאלה. איזה מסלול יאפשר למישהו לחצות את כל שבעת הגשרים מבלי לחצות אף אחד מהם יותר מפעם אחת? קחו רגע וחישבו על זה. מבטרים? כדאי שתוותרו. זה בלתי אפשרי. אבל הניסיון להסביר מדוע הדבר בלתי אפשרי הוביל את המתמטיקאי המפורסם ליאונרד אוילר לגלות תחום מתמטי חדש. קארל כתב לאוילר כדי שיעזור לו לפתור את הבעיה. בהתחלה אוילר חשב שהשאלה כלל לא קשורה למתמטיקה. אך ככל שהוא חשב עליה יותר, הוא נעשה משוכנע שכן יש בה משהו מתמטי. הפתרון שהגיע אליו התבסס על תחום בגיאומטריה שעדיין לא היה קיים. הוא קרא לו גיאומטריה של מיקום, אך כיום הוא ידוע בשם תורת הגרפים. התובנה הראשונה של אוילר הייתה שהמסלול המסוים שבו נבחר להיכנס ולצאת מאי או מגדה הוא חסר כל חשיבות. לכן ניתן לפשט את המפה לתרשים שבו כל אחת מארבע חלקות האדמה מיוצגת על ידי נקודה בודדת שכיום אנו קוראים לה צומת, עם קווים או קשתות שעוברים ביניהן ומייצגים את הגשרים. הגרף המפושט הזה מאפשר לנו לספור בקלות את הדרגה של כל צומת. זהו מספר הגשרים שנוגעים בכל חלקת אדמה. מדוע הדרגה חשובה? ובכן, על פי כללי האתגר, אם המטיילים מגיעים לחלקת אדמה דרך גשר מסוים, עליהם לעזוב אותה דרך גשר אחר. במילים אחרות, הגשרים שמובילים לכל אחת מהצמתים חייבים לבוא בזוגות מובחנים. ולכן, מספר הגשרים שנוגע בכל חלקת אדמה חייב להיות זוגי. היוצאים מן הכלל האפשריים היחידים הם מיקומי ההתחלה והסיום של הטיול. כשאנו מביטים על הגרף, ברור שלכל ארבעת הצמתים יש דרגה אי-זוגית. אז לא משנה באיזה מסלול נבחר, בשלב מסוים נצטרך לחצות את אחד הגשרים פעמיים. אוילר השתמש בהוכחה הזו כדי לנסח תיאוריה כללית שנכונה עבור כל הגרפים שיש בהם שני צמתים או יותר. מסלול אוילר שמבקר בכל קשת של גרף פעם אחת בדיוק, קיים עבור שני מצבים בלבד. במצב הראשון, ישנם בדיוק שני צמתים עם דרגה אי-זוגית, וכל שאר הצמתים הם זוגיים. במצב זה, נקודת ההתחלה היא באחד הצמתים האי-זוגיים, ונקודת הסיום היא בשני. במצב השני, כל הצמתים הם בעלי דרגה זוגית. במצב זה, מסלול אוילר יתחיל ויסתיים באותה נקודה. ולכן הוא קרוי לעתים בשם מעגל אוילר. אז איך ניתן ליצור מסלול אוילר בקניגסברג? זה פשוט, עליכם רק להסיר אחד מהגשרים, לא משנה איזה מהם. בסופו של דבר ההיסטוריה יצרה מסלול אוילר משלה. בזמן מלחמת העולם השנייה, חיל האוויר הסובייטי הרס שניים מגשרי העיר, ובכך אפשר לנוע בקלות במסלול אוילר. אבל כנראה שזו לא הייתה הכוונה שלהם. ההפצצות האלו כמעט מחקו את קניגסברג מהמפה, ולאחר מכן היא נבנתה מחדש כעיר הרוסית קלינינגרד. אז למרות שקניגסברג ושבעת קשריה כבר אינם קיימים, הם יחרטו בדפי ההיסטוריה, בגלל החידה הפשוטה שהובילה לגילוי תחום חדש לגמרי במתמטיקה. אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.